אזהרה, המערכונים בראיון בילדים מאולתרים, לפיכך ייתכנו תופעות הלוואי, חוסר תסריט, צחוקים ברקע, עומס קללות, ודרדסים. ערב בראיון בילדים, החלטת הכנסת להתפרק והבחירות מחדש מגיעים בקרוב. בשביל להגיע לעומק העניין ולראות את האמת שעל פני השטח, ישבנו לראיון בלעדי עם השרת הראשי בכנסת. ערב טוב. שלום, אתה יכול לקרוא לי חיים השרת. חיים, שלום. רצינו לדבר עם מישהו שעובד בכנסת על בסיס יומי, ותספר לנו מנקודת מבטך מה קורה כרגע. אני בא לפה בבוקר, ואז מגיעים כל חברי הכנסת. הם יושבים ומדברים, ואני צריך לנקות כל פעם שנשפך להם מהכוס. אני צריך לנקות אחריהם בשירותים. זה עבודה מאוד מאוד קשה. אתה מנקה בזמן שמתרחשים אירועים בכנסת? בזמן שמדברים? לפעמים יו"ר הכנסת יולי אדלשטיין, תוך כדי שהוא מדבר, לפעמים מרוב התרגשות בורח לו קצת פיפי. אז אני מגיע כשאף אחד לא רואה, ועם הטלית לך אני מנגב את כל מה שנשפך. אבל זה סוד, אסור לך לספר, כן, חמוד קטן. הרעיון הזה הולך ללכת לטלוויזיה כמובן, אני מקווה שאתה חולק איתנו רק דברים שנוח לך לשתף. אין לי טלוויזיה בבית, אני לא יודע מה זה. אוקיי, אז זה לא יהיה בעיה בשבילך. ספר לנו על המאורעות בכנסת כרגע, מנקודת מבטך. אוקיי, אז ב-1948, אם אני זוכר נכון. אני אוכל להקפיץ אותך קדימה יותר, למה שקורה ממש בשבועות האחרונים? גולדה מאיר לא הייתה אהובה במיוחד על הציבור. קצת מעבר לגולדה, את הבחור בנימין נתניהו, אתה מכיר? משה דיין, הוא היה שלאגר בקרב הבנות, הוא היה מביא בהם אחת, אבל אל תספר, אסור שידעו, זה סוד מקצועי. איך אני אגיד את זה? הבנו שבנימין נתניהו מאוד אוהב מילקי ולהשאיר אותו על הדוכן בו הוא אוכל אותו. את הבחור הזה אתה מכיר? זה שתמיד כולם כועסים עליו. כן. הבנו שיש לך מידע בקשר לנו מדוע הממשלה בעצם מתפרקת. כן, קודם כל לגבי המילקי, הוא מאוד אוהב מילקי, איך אני יודע? תשאל אותי. איך אתה יודע? כי כל פעם שהוא מזהם את המילקי הוא קורא לי חיים השרת בוא רגע, ואז אני בא, ואז הוא זורק את זה עליי. חולרה! כשבן גוריון היה ראש ממשלה זה לא היה קורה. כשהבריטים באו לארץ לפחות היה להם תרבות. אם תן לי לרדת מהנושא, איזה כנסת הייתה אהובה עליך? כשהאוטומנים שלטו בארץ, אני הייתי שרת פה, ממש פה בכנסת האוטומנים. הם נתנו לי להתפלל לאל שלהם, להדליק לו קטורת, לסבוח לו איזה בהמה. לא כמו היום! לסיום, האם יש לך עצות למען הכנסת שנכנסת? יש לי עצה, להשתמש בתחתיות שאתם שותים מים. אתם מלכלכים את זה? ואז אני צריך לנקות! לא סליחה! מי אתם בכלל? כשהיוונים השתלטו על הארץ, הם לפחות היה להם כבוד עם כל נס פח השמן שם שהם גנבו לשים תחתית! מה, רק הלניסטים יודעים לעשות תרבות? תודה רבה וחזרה למערכת. פוליטי.